יום הולדת שלא היה. אני נזכר שיום הולדתי ה-12 נשכח. ביום הולדתי לא היו מוזמנים, לא היו הורים ולא חברים. לא הייתה עוגה עם נרות, בוץ, ערפל, שלג, קור ורעב. הייתה עצבות, בדידות ופחד אימה. את השיר יום הולדת שלא היה כתב נפתלי כשהיה בן 82, הוא בחר לשוב אליו לפני כחודש כאשר חגג יום הולדת 90. בראשית נובמבר 1944, כשהיה בן 12, היו נפתלי ומשפחתו במשלוחים האחרונים לאושוויץ בירקנאו. כשהגיעו למחנה המוות, הנאצים כבר הורו על הפסקת ההשמדה בתאי הגזים, והיו עסוקים בעיקר בהשמדת ראיות. ב-19 בינואר 1945, הוא יצא לצעדת המוות. הולכים והולכים והולכים בצדי הדרך, גביעות, ראינו בהמשך גם אנשים תלויים. אם מישהו חושב, מתאר לעצמו מה זה גיהנום, אז זה הגיהנום. 78 שנים בדיוק אחרי שיצא מאושוויץ לצעדת המוות שאותה שרד, אנחנו חוזרים איתו לשם. זו פעם חמישית שנפתלי מבקר במחנה ההשמדה מהסיום המלחמה ההיא, אך הפעם אנחנו נחשפים יחד לאגף אחר חדש יחסית. במרחק בלוקים ספורים מגדרות התיל, תאי הגזים והמשרפות, הוקמו מעבדות מתקדמות לשימור הזיכרונות, ההיסטוריה והראיות לדורות הבאים. נעליים שלי היו נעליים גבוהות. כשאנחנו באנו לבירקנאו, את הנעליים שלי לא לקו. אחרי שיצאתי לצדת המוות, אני כמעט 100% משוכנע שבלי הנעליים אני לא הייתי שורד בכלל. מאות אלפי פריטים אישיים של קורבנות השואה מוצגים באושוויץ לקהל הרחב. מזוודות, מברשות שיניים, משקפיים, שרידי בגדים ומכתבים אישיים. Visiting Auschwitz fundamentally transcends the intellectual. You're not looking at a book, you're not looking at a film. You're looking at a place that was built to kill human beings. אחד המיצגים הראשיים שאין מבקר שחולף על פניו ונשאר אדיש לו, הוא הר הנעליים. בשלושה מערומים גדולים מוצגים 110,000 נעליים של קורבנות. הנעליים כולן הנדו דוממת לחיים שוקקים שנקטעו. We know that this place, like no other in the world, has to be saved and kept open for any interested parties. Visitors who might come in 30, 40, 50 years, the preservation has to be taken care of in perpetuity. ככל שחולפות השנים, מצב הפריטים מתדרדר, המזכרות האישיות מתבלות, חלקן מתפוררות. בהנהלת אושוויץ הוחלט לצאת בפרויקט שאפתני לשימור ולשיקום הפריטים, באופן שלא יפגע באותנטיות שלהם ובמעמדם ההיסטורי. So these are the exhibition that you've prepared. בשבוע שעבר הוזמנו לתעד מקרוב את מעבדות השימור המתקדמות שהוקמו בחלקו האחורי של מחנה ההשמדה. אחרי פרויקט מוצלח לשימור 3,800 מזוודות, כעת מגיע תורן של נעלי הילדים. Kiedy konserwator patrzy na taki but, to widzi przede wszystkim materiały, z których jest zbudowany taki but. I podstawowe problemy, problemem jest dobranie odpowiedniego procesu konserwacji do każdego z tych materiałów. The owner of this show, how old was he? About 1240. 1240. And the purple one? He was maximum 3 years old. Maximum 3 years old. Tragedia dzieci jest chyba największą tragedią. צוות המשמרים במעבדות באושוויץ מודע לרגישות ההיסטורית בטיפול בנעליים קטנות כל כך, וניגש למשימה בחרדת קודש. 8,000 נעלי ילדים וילדות הבלויות ביותר מוצאות לאחרונה בזהירות מהתצוגה,
חלקן כבר נשמרות בארגזים מיוחדים בחללים עם חשיפה מועטה לאור. At the end of the process, it basically will look the same. Tutaj pierwsze co widzimy to rozdarcie, ale to rozdarcie jest świadkiem, takim dowodem tego co tutaj miało miejsce, tak? Czyli po konserwacji ten but będzie wyglądał bardzo podobnie jak teraz. תחנה ראשונה בפרויקט חדר האקס-ריי. המשמר יניח במכונת הרנטגן על בודדת, יסרוק ויבחן אותה מכמה זוויות. בסיום הבחינה יופק דוח מפורט על הליך השימור הייחודי לנעל ורשימת החומרים שבהם השתמשו כדי לא לפגוע בצורתה. Na podstawie zdjęć możemy porównywać i dostrzegać zmiany w czasie, które następują, czyli... נעליים שהתפרקו תסרקנה באמצעות מצלמה זעירה המחוברת בצינור פלסטי גמיש למסך המונח ביד המשמר, אם תרצו הליך קולונוסקופיה לנעל. דווקא הבדיקה העדינה הזו העלתה לא אחת ממצאים מרגשים. Wyniku upływu czasu, naturalnego procesu starzenia, pękła wkładka w tym bucie i okazało się, że wewnątrz ukryty jest banknot. במעבדה מספרים לנו שמדובר בשטר כסף איטלקי, בעלת הנעל ככל הנראה הסתירה אותו בסוליה לשימוש עתידי. Zdarzają się podpisy właścicieli. Tu na przykład jest nazwisko, imię dziewczynki, oznaczenie transportu i numer więźnia w transporcie, jaki otrzymała w transporcie. Ewa Woryzyk. אני מרגיש שהם עושים ממש עבודת קודש. אני מרגיש פה את הסבתא שלי ואת ה... חלק מהמשפחה. How long will it take? Projekt zakłada pracę przy tych 8000 sztuk butów. Projekt jest dwuletni. הליך שימור נעלי הילדים נמצא כעת בראשית אורח במוזיאון, הופתעו לגלות שהתקציב בקרן אושוויץ דליל. כאן נכנס לתמונה ארגון מצד החיים העולמי. זה 35 שנים שהם מביאים מדי שנה אלפי בני נוער לצעוד ולראות את זוועות הנאצים דרך הרגליים. החיבור לפרויקט שמטרתו להציל את זיכרון הילדים שנרצחו בשואה נראה טבעי. היה לנו ברור שהנעליים של הילדים זה פרויקט שהוא קדוש, שאנחנו חייבים לקחת אותו על עצמנו כמסר חינוכי לעולם כולו, גם להזכיר את הזיכרון של הילדים שנרצחו, אבל גם לשמר את העדויות ההיסטוריות לאכזריות של הגרמנים בשואה. שיקום של נעל אחת מוערך בה כ-50 אירו לפחות, עלות הפרויקט כולו כ-$500,000. בצעד חינוכי החליטו במצעד החיים העולמי לפתוח בגיוס המונים, המטרה לאסוף את הסכום בתרומות קטנות עד אמצע חודש אפריל, יום הזיכרון לשואה ולגבורה. אני קוראת לצעירים שרואים אותנו, אלה שצעדו בפולין ואלה שלא צעדו בפולין, לקחת חלק בפרויקט הזה, לתרום 18 שקלים, 50 שקלים, משהו סמלי כדי להשתתף באופן אקטיבי במלאכת שימור הזיכרון. Personal items that are being preserved, they trigger our imagination and we are able through them to better understand or better identify with the fate of the people who were here. במוזיאון באושוויץ מבטיחים שהפרויקט הנוכחי יעצור את הבלי הטבעי של נעלי הילדים שמוצגות שם לפחות ל-100 השנים הקרובות. הנעליים האלה שאנחנו רואים כאן זה נעליים של קורבנות שנהרגו פה באושוויץ. אצלי זה ממש הפוך על הפוך. בין אם היו אלה מגפי האור שלא נלקחו ממנו כושר הישרדות של ילד בן 12, או אולי ההוראה מאבא להיאחז בחיים בכל מחיר, נפתלי שרד את המלחמה. לימים עלה לארץ, כאן הקים משפחה, וממרום 90 שנותיו הוא ממשיך לספר את הסיפור. חלפו 78 שנים, יום הולדתי לא נשכח. מחובק ומחבק את כל המשפחה
ואת חבריי היקרים.